שלום, אנחנו במומחים לאינסטלציה, אנחנו מבצעים צילום של קו ביוב עקב סתימות הולכות ונשנות. אנחנו משחילים את הסיב אופטי בתוך הצנרת, והנה הדגמה, אנחנו רואים את זה על גבי המסך. על גבי המסך את הסרטון, כמובן באיכות הכי גבוהה שיש בארץ. שלום, אנחנו במומחים לאינסטלציה, אנחנו עושים הדגמה של מערכת הביוב הדלוחים כמו שנקרא, צילום צנרת. שלום, אנחנו פה מבצעים צילום עקב בעיה של הבחור שחבל שאנחנו משלם הרבה כסף. אנחנו מבצעים צילום בשביל לא לייעל את המקום, לפתוח את הקירות ואת הרצפה. אנחנו עכשיו משחילים את הסיב אופטי. אוקיי, מה שאנחנו רואים אחרי שבדקנו את הסתימה, הקו כרגע תקין. אנחנו